כותבים סיפור? איך ממציאים את הדבר הזה? והאם הכל הוא אכן דמיון? כל ספר כזה עבורי הוא בעיקר מסע של תרפיה עצמית. זו הייתה החוויה הכי מפחידה שעברתי אי פעם בחיי. קפצתי, אבא קפץ איתי יד ביד. הים מושך, הוא שואב, נאבקתי שם, מזל שידעתי לשחות, כמעט טבעתי, ואז אבא שלף אותי ממש ככה בסערות, ואיכשהו גל גדול בא וזרק את שלנו בחזרה אל הריף, וניצלנו. אין אגו על הים, אסור שיהיה אגו על הים, כי אז זה עוד שיעור לחיים. זה מה, זה דופק אותך, צריך הרבה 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 צניעות, אורך רוח, תכונה שאין לי, אף פעם לא הייתה. הים לימד אותי שאי אפשר בלי זה, הרבה שיעורים לימד אותי הים. התהליך שאני עברתי הוא תהליך של השלמה עם משהו, של הבנה ושל מציאת אמונה, אולי אמונה בכוח הפנימי של כל אחד מאיתנו.